שלום יקרות ואהובות, אני שמחה מאוד להזמין אתכן השנה הזאתי לצאת איתי למסע נפלא בסדנה שנקראת לבחור באור, שבסדנה הזו באמת אנחנו לומדות לבחור באור הפנימי שבתוכנו ובאור הפנימי שנמצא בתוך כל אירוע בחיים שלנו. אז הסדנה הזאת היא בעצם סדנה בסיסית מאוד לחיים, סדנה שנותנת יסודות מאוד עמוקים לשנות לגמרי, לעשות מהפך בכל איך שאנחנו רואים וחווים את המציאות, כמובן מהפך לטובה. כבר מאות נשים שהיו בסדנה דיווחו על שיפור עצום, על באמת שינוי אדיר ופנימי לאיך שהן חוות ואיך שהן רואות ומרגישות את עצמם ואת המציאות. כמובן אתם מזמנות לראות המון תגובות של נשים שהיו בסדנה, לשמוע ולהתרשם. אז מה יהיה בסדנה הזאת השנה? אני רוצה להתייחס ולקרוא חלק מתוך הספר פה שכתבתי. אז בעצם בהתחלה, בתחילת הסדנה, אנחנו לומדות להכיר את עצמנו יותר לעומק ולהתחבר לרצון של הנשמה בהתקדמות רוחנית וגם לקבוע לעצמנו מטרות להתקדמות ולשינוי. אני אתן כלים להתמודד מול מצבים שלא בשליטה שלנו, מצבים שבדרך כלל מכניסים אותנו לחוסר אונים ולכעס, ואנחנו נלמד להתחבר למודעות אלוקית, לשכל אלוקי, שתמון בעצם בכל מצב, לראייה גבוהה הרבה הרבה יותר של המציאות, על ידי הכרה מוחשית בנוכחות של הבורא. כל אחד שתשתף בסדנה תלמד לצאת מתחושת הבדידות, שהיא לצערנו, היא נחלת כל אישה כמעט, וברוך השם, נשים שהיו בסדנה, נשים שהן מתרגלות את החומרים, הן יוצאות מתחושת הבדידות, המעיקה והקשה, מהכאב הזה. אנחנו נלמד על כוח התפילה ונלמד לאזן את הכוחות הפנימיים בתוכנו. נלמד איך להרפות שבאמת כבר אין מה לעשות, ולפעמים אנחנו לא יודעים לעבוד את הפעולה הזו של ההרפאיה, מתי להרפות ומתי כן צריך להשתדל. אנחנו נלמד מצד אחד לחזק את האמונה המאוד הגדולה בעצמנו, לקחת דברים לידיים, דברים שאולי אנחנו הרפנו מהם מדי והדחקנו ולא טיפלנו בהם. נלמד איך כן לטפל ואיך כן לעשות דברים. בעצם זה נקרא איזון בין כוח הידיעה לבחירה. אנחנו נלמד לאזן בין שני הכוחות האלה בנפש, נלמד עליהם איך הם משפיעים עלינו ואיך הם משפיעים גם על הזוגיות שלנו, ואיך אפשר לשפר הרבה מערכות יחסים בעזרת הכלים האלה של הידיעה והבחירה. השיעורים האלה הם ייתנו לכם השקפה מאוד ברורה ויעשו סדר בחיים ובמחשבות לגבי התייחסות לזמנים, עבר, הווה ועתיד. אנחנו נלמד לשחרר את הרגשות האשם המיותרים לגבי תקופת העבר וטעויות העבר, ונדאג לטפל בצורה נכונה, להתייחס לדאגות ופחדים של, לגבי העתיד. נלמד לנתב את המחשבה שלנו לאפיקים הרבה, הרבה יותר יעילים, ועל ידי זה לחסוך אנרגיה מבוזבזת שמתבזבזת לנו על מחשבות מיותרות ועל כל מיני התווכחות שלנו עם העבר או פחד לגבי העתיד. אנחנו בעצם נקבל את הכוח לקבל את מה שלא ניתן לשינוי, לקבל את זה בלי להתנגד, וגם לקבל את הכוח לשנות את מה שכן ניתן לשינוי, כך שבאמת אנחנו נחיה באיזון. אחר כך אנחנו יכולות ללמוד על לשנות את הגישה באופן מאוד עמוק לאירועים, שינוי הראייה הפנימית שלנו, הפרשנות שלנו על המציאות. נחזק את כוח האמונה והביטחון, נעבוד מאוד חזק על האמונה החושית בהשגחה, בהשגחה הפרטית, וכמובן גם בביטחון. נלמד על סוד, לעומק, את סוד המתקת הדינים, סוד ההשגחה הפרטית וכוח הביטחון. השיעורים האלה הם משנים לחלוטין את כל החוויה שלנו במציאות, בפרט שאנחנו מגיעים לשיעורים של הביטחון, אנחנו מגיעים בשאלה אם השם באמת רוצה שיהיה לי טוב, אנחנו מגיעים בכל הספקות שלנו, ואנחנו בעצם מרפאים את כל הדברים שמרחיקים אותנו מהקדוש ברוך הוא. אנחנו נלמד על חשיבות האמונה שהיא אור שמקשר אותנו אל הקדוש ברוך הוא. נלמד לפתח חשיבה אמונית, ונלמד לשחרר את כל המחשבות שלא מקדמות אותנו למחשבות של ביטחון ושמחה. נסיר את כל ההתנגדויות למצבים שלא בשליטה שלנו, לאנשים שיוצרים כאב בחיים שלנו, ונוכל להגיע לשלוות נפש פנימית ואמיתית. נלמד להצדיק את מעשה השם ולראות את כל הניסיונות בחיים באור ההשגחה הפרטית. נגלה איך השם מדבר אלינו. דרך כל אדם ומקרה נלמד לזהות בתוך כל ניסיון את המסר שמאיר איך להתקרב לקדוש ברוך הוא על ידי אותו ניסיון. נלמד איך שכל ניסיון הוא בעצם לבוש חיצוני לעבודה פנימית שיוצאת ממנו.
אנחנו נלמד לחזק את חולשות הנפש שנמצאות בנו, ולפרטי פרטים נלמד איך לתת אמון מלא בבורא, שהוא רוצה לעשות לנו את הטוב ביותר ויעניק לנו את כל הצרכים ברוחניות ובגשמיות. הביטחון שאנחנו נעבוד עליו יעלה אותנו למקום שלמעלה מדרך הטבע, למשוך לחיים שלנו חסדים מגולים. ברוך השם, יש הרבה ראיות מתוך נשים שהיו, נשים ברוך השם שנפקדו, אם זה נפקדו בילדים, אם זה קנו אפילו בתים, כל מיני דברים טובים, כל אחת לפי המטרות שלה ולפי השאיפות שלה, לפי הצרכים שלה. ברגע שעובדים על מידת הביטחון, הקדוש ברוך הוא מביא לנו שפע מאוד מאוד גדול. האמונה והביטחון יתחזקו בתוכנו ויתנו לנו הרגשה שאנחנו בידיים אהובות ומרחמות של הבורא. בשיעורים האחרונים של מפתח הלב שיהיו בסדנה, אנחנו נלמד לרפא את הלב מרגשות שליליים, נגלה איך הלב שלנו קודש קודשים של הבורא, מקום להשראת השכינה, נלמד מהשורש הרגשות השליליים וכיצד לרפא בעומק כל רגש שלילי. נלמד איך להעלות את הלב לדרגה של השכל. קודם בעצם אנחנו בונים ככה שכל מאוד מאוד יציב ומאוד נכון ומכוון, ואחרי זה אנחנו גם מעלים את הלב למדרגה של השכל. אנחנו לא משאירים את הדברים רק ברובד של השכל, אנחנו רוצים לחזק ולהעצים את התחושה של הלב באהבת השם המרפאה אלינו. במהלך השנה הזאת אני אעבוד כל חג וחג על העבודה הרוחנית והייחודית לאישה, בחנוכה, בט"ו בשבט, בפורים, בפסח ושבועות. אנחנו נתכונן לחגים בצורה מאוד מאוד מעמיקה ומיוחדת, שכל אישה תלמד איך להתחבר חיבור רוחני עמוק לחגים ולחוות את החגים בצורה אחרת, אחרת לגמרי. אז הסדנה הזאת היא תעובר באופן פרונטלי, תוכלו לקבל את כל הפרטים ביצירת קשר איתנו, אבל אפשר גם להשתתף בסדנה הזו מרחוק, מכל מקום בארץ ובעולם. יש לנו אתר של הסדנה הזאת מוסרטת, וגם את הסדנה הזאת יש לנו מוקלדת, מילה במילה, כך שאפשר לקרוא. ויש לסדנה הזו 4 ספרים שמלווים אותה, הספר אור התפילה. פה יש את התפילות, על כל שיעור ושיעור יש תפילות שעוזרות לנו לקחת את השיעור למקום מאוד מעשי ולהתפלל שנזכה באמת להפנים את הדברים אל הלב ואל המקום המעשי של חיי היומיום שלנו. בנוסף יש 3 ספרים שמלווים, 3 ספרי תרגול, מפתח אור, מפתח החוכמה ומפתח הלב, כל אחד עובד על נושא אחר. אז אני מזמינה את כולכם להגיע ולבוא לסדנה הזאת המיוחדת, היסודית, השורשית, שהיא נותנת ממש שורשים חזקים, להיות כמו עץ שתול על פלגי מים, שכל אחת תוכל להרגיש שהיא נטועה בתוך האמונה והביטחון, שהקדוש ברוך הוא המקור של היציבות שלה, וכל אחת שתצא מהסדנה הזאת תצא בשינוי באמת נפלא, שינוי עמוק ואמיתי. אתם מוזמנות להגיע, לחוות ולהשתנות בו. בעזרת השם שכולנו נזכה להרגיש בידיים המרחמות ואהבות של בורא עולם, באהבה רבה שלכן חווה שמילוביץ'. באותו שיעור מצאתי, חיפשתי את האומץ ומצאתי אותו, וכתבתי, לא היה לי האומץ לחפש את האומץ שבתוכי, הרגשתי משהו תקוע עמוק ופנימי. רוצה, צועק, זועק להשתחרר ולצאת, החלטתי לאזור אומץ, לחפש את האומץ ולהתחזק. אחד הכלים שקיבלתי זה להיות כל הזמן בתנועה של באמת להסתכל פנימה לתוך עלי כותרת מצד אחד, אבל מצד שני גם להסתכל מלמעלה. זאת אומרת, להיות בתצפית גם מחוץ לתוכי וגם בתוכי. זאת אומרת, כל הזמן תהיה את התנועה הזאת, זה מאוד עוזר. זה לשם לך. יואו!